היום יום השנה של ארגון חמאס. איך הם חוגגים? כן, אנחנו חוגגים, לא. ביום קרב בדרום, בצפון ובמרכז בג'נין, כולל חיילים שהשמיעו שירי חנוכה בקריזה של מסגד והושעו. נביא פערים בפרסים הכספיים שמובאים למי שיביא לתפיסת ראשי החמאס, וגם פערים אצל מי שמשווה את מספרי הנפגעים מאז אוסלו. וכמובן החפירות היומיות שלנו בענייני היום שאחרי, היחס למילואימניקים, אז הפסקה קצרה ומיד אנחנו מחכים מהצד השני. רגעים של שמחה אדירה, הם בבית, הם הגיעו אלינו. לצד הקלה יש גם לא מעט עצב. לאבא, גאים בך וסומכים עליך. מה הדבר הראשון שתגיד לה כשתפגוש אותה? אני לא אומר לה, אני מנשק אותה דבר ראשון, מחבק אותה. בכיתי בפנים וצחקתי על זה וחיפשתי אבא, תודה שצלת לי את החיים. את הכוכב הכי זאת המנהרה. ממש מתחת לבית החולים. לא חשבת שנגיע למצב כזה. אהלן, אדון גואטה. אנחנו בערב דרמטי ומרגש מאוד. תודה שחזרתם, תודה שנשארתם. כל מה שאנחנו עוברים, קצת אפשר להכניס את זה חיוב. התוכנית משודרת בחסות. צריכים סמארטפון, טאבלט, שעון חכם? גולן שופס יגיעו אליכם במשלוח מהיום להיום. דימרי, ליווי אישי עד לדירה החדשה. דימרי, מהחזון עד המפתח. אמא שלי חולה בשטפת. היא משטפת כל דבר שהיא מקבלת בלי לחשוב פעמיים. אלי, כתוב כל הדררות הם כתבאמים. העברתי לך בוואטסאפ, תשלח לכל השכונה. היא באה לכיוון שלנו. תיכנס לממד, תיכנס! השטפת מסייעת לאויב ויכולה להדביק את כולנו. נתקלתם בתוכן חשוד? ייצרו, בדקו ודווחו למערך הסייבר הלאומי. מתגברים על השטפת ולא מפיצים פייק ניוז. תודה שנשארתם, תודה שהגעתם. אנחנו מנסים לעשות סדר מהצד השני מדי יום, בין 5-6. הכותרות אצל רוב כלי התקשורת בישראל כרגע, דברים שאומר שר הביטחון גלנט, הוא אומר את זה לאמריקאים. המלחמה תיקח יותר מחודשים בודדים. ברשותכם, נחכה עם הצד המדיני. ונצלול לשטח. איתי בלומנטל, שלום. שלום. אומר השר כמה חודשים, ובשטח אכן לחימה, נכון? כי אתמול אחרי הטראומה של כולנו בנסות להכיל את המקרה בשוג'ויה, הייתה תחושה כאילו רגיעה, אבל לא. נלחמים בכל החזיתות. אחרי האירוע שהיה של שום, פתאום גולני זה נהיה עניין של כולנו. זה לא גולני שלי, זה גולני של כולם, וכן, זה אירוע קשה מאוד, וצריך להגיד שבשטח עדיין לחימה בין לוחמי צהל לבין מחבלים. Mm-hmm. אנחנו מדברים על לחימה עיקשת בצפון הרצועה, עדיין קרבות בשוג'איה, בג'באליה, בכל האזורים הללו, האזורים שנמצאים לכיוון שטח מדינת ישראל ממערב, כלומר כל האזורים המזרחיים בצפון הרצועה, קרוב מאוד אלינו, לגדר, לקיבוצים הישראלים, עדיין יש שם מחבלים, אין שם שליטה מלאה, והדבר הזה מתחבר בצורה ישירה לדברים שאומר שר הביטחון גלנט, כי האמריקנים כבר רוצים לקבל דדליין, רוצים לקבל פרופורציות, כמה זמן הלחימה הזאת תימשך, וזה יימשך עוד הרבה מאוד זמן. בדיוק, ובינתיים צהל מכתיב את הקצב. צהל מכתיב את הקצב. זה המסר כל הזמן שעובר אלינו גם, שהצבא מכתיב את הקצב, לא לוחצים עליו, לא מאפשרים לו לעשות את הכל.
צריך להבין שהקצב זה גם תלוי בהבטחה של החיילים. בסוף אתה לא רוצה שהלוחמים יעבדו עם סטופר ויעשו את הפעולות שלהם מהר. אתה רוצה שהם יעשו... אנחנו לא רוצים. השאלה אם העולם מאפשר לנו את זה. אתה רוצה שהם יעשו את הדברים האלה בצורה מובטחת. לפעמים זה לוקח הרבה מאוד זמן. יש בדיחה כזאת שאומרים בצבא שהלחימה היא בקצב הדיניין, הדחפור הזה שנוסע מאוד מאוד לאט, כי בסוף הוא מי שפותח את הצירים, והלחימה נמשכת. אז בעזרתך, בוא נראה שני קטעים שפורסמו היום. אחד מהתקרית שלשום, זה כבר בעצם בדיוק לפני יומיים. קטע מהקשר, תסביר לנו מה אנחנו הולכים לשמוע. מה שקרה בעצם, לוחמים מגדוד 51 בגולני יצאו לסרוק את אותו מתחם, ואז אנחנו יודעים שיש לוחמים שנפגעו שם, ארבעה לוחמים נפגעו, ונוצר נתק בין הלוחמים לבין הכוח השני, הכוח הנוסף שלא נפגע, בעצם מבקש סיוע, שלושת המגדים של גולני שם, ואנחנו עכשיו נשמע את מפקד גדוד 13, סגן אלוף תומר גרינברג, שנהרג בתקרית, בעצם עולה בקשר, הוא מדבר עם מפקד החטיבה, אלוף משנה יאיר פלי, ואומר לו, בצורה אולי הכי פשוטה, כל מה שצריך אני אעשה. רגע, רגע, הולך גם, נשמע שם גם את המנחל, זה מנהל הלחימה, נכון? מנחל זה מנהל, יש שם ציטוט של המנחל? יש שם מנחל מנהל הלחימה, בכל, נסביר okay. שנייה רק מה זה כן, אומר, כן, בכל כן. חטיבה יש איש מילואים, שהוא בדרך כלל נמצא בקדמית, והוא בעצם שולט נראה. על כל מה שקורה. קטע קצר. אומר בשנית, חובר עם פלוגה לשים תעבור. שלוש קודקוד תמתין, תבד ממנו פקודות. תכין את הפלוגה שלך, תכין את הפינוי שלך, עבור. אני רוצה גם את הפינוי שלך, גם את... קיבלתי, אני אעלה מולו. בכל מקרה, אני מגיע לשמטה עם פלוגה פורץ חזלית ונכנס אליכם פנימה. תמתין, לא להיכנס, להכין את הפלוגה ולהכין כוח לפינוי. קיבלתי, בסדר גמור. אני כאן אומר בשנית, עם כל הגדוד שלי, מה שצריך נעשה, לפנות, לכבוש יעדים, לבודד, רק תביאו משימות, עבור. עוד בסדר, תקודות. כל המגדים קפצו ראשונים כדי להציל את החבר'ה שנתקעו שם והסתתרו. בפועל הוא נפגע לא כשהוא בא לעזור, זאת אומרת הוא היה בעמדת חיפוי כשהוא ניסה לעזור, ונפגע בעמדה שבה הוא היה. הוא בא להגף את המתחם, הוא היה שם עם עוד אלוף משנה, שם הם נפגעו. עכשיו בוא נעבור לתמונות מהיום, אם אני מבין נכון, תמונות מבית החולים. כמאל אדואן. או, איפה זה? כמאל אדואן, צפון הרצועה, אזור בית ליה, תמונות באמת, באמת חריגות. תראה גיא, אנחנו ראינו תמונות של קנייה של עזתים, פה אנחנו רואים מחבלים, והפעם מי שמוציא את התמונות זה דובר צה"ל, אתה יכול לראות פה את הלוגו מצד שמאל למעלה, כלומר זה תמונות שיצאו בבקרה של צה"ל. מה, הם סחבו שם כלי נשק? או מחבלים? או אמצעי חבלה? מחבלים של ממש, אנחנו רואים עכשיו בידיים, אנחנו עוד מעט נראה את זה, רובה קלצ'ניקוב, כאן זה מטעני חבלה. עוד מעט המצלמה תרד למטה, הסטרייפ קצת מפריע, אבל רואים שם מטענים, נשקים. סטרייפ זה גרפיקה, כן, הנה. אז רואים כלי נשק, רואים הרבה אמצעי לחימה מאולתרים ותומכי לחימה, וזו השיירה שלהם הפעם אם הם ילבישו אותם בחזרה, אחרי שהם סיימו את תהליך הקנייה. במקום הזה ספציפית, גיא, הייתה לחימה עיקשת בימים האחרונים, היו שם גם אלפי עזתים, גם חולים וחוסים בתוך הבית חולים, פינו אותם בימים האחרונים, ואז קבוצה של 70 מחבלים, אנחנו יודעים להגיד שהם מחבלים, חמושים, החליטו שבשבילם זה מספיק, והם נכנעו. אז תזכרו את התמונות האלה, כי אני הולך להראות לכם תמונות מבית חולים אחר, תמונות מהצד השני, כלומר, התמונות. ומדובר בתמונות של כתבת CNN, קלריסה ווד, היא הצליחה להיכנס לרצועת עזה לא עם צה"ל, אלא עם שיירת סיוע, וחזרה עם סיפור שממסגר לגמרי אחרת את מה שישראל מנסה להראות לעולם. הנה קטע מהכתבה. And this is what you hear all the time now? Yes. At least 20 times a day. At least 20 times a day. Maybe more sometimes. I think we got used to it. One thing none of the doctors here have got used to is the number of children they are treating. The UN estimates that some two-thirds of those killed in this round of the conflict have been women and children. Eight-year-old Janan was lucky enough to survive a strike on her family home that crushed her femur but spared her immediate family. She says she's not in pain, so that's good.
Her mother, Hiba, was out when it happened. I went to the hospital to look for her, she says. And I came here, and I found her here. The doctors told me what happened with her, and I made sure that she's okay. Thank God. They bombed the house in front of us and then our home, Janan tells us. I was sitting next to my grandfather, and my grandfather held me, and my uncle was fine. So he is the one who took us out. Let him cry. Don't cry. כן, אפשר לדווח על האירועים האלה אחרת לגמרי. אולי נעשה על הפרטים והעובדות שנמסרו שם מהצד השני, אבל קודם כל נראה את הכתבה המלאה. אנחנו עושים עכשיו הפסקה קצרה, מיד אחר כך אחד ההורים של חטוף, הורי של חטוף בעזה, יספר על השיחה אתמול עם נשיא ארצות הברית, והפערים, כמובן, מיד ממשיכים מהצד השני. דודו טסה. דודו טסה. הערב אחרי החדשות, זהו זה, וכן אחרת, עם... דודו טסה. דודו טסה. דודו טסה. איי, איי, איי. הצליח למוטט את חמאס? בטח! מה זה חמאס? מי הם בכלל? ג'וקים. דורי חלם הם נגמרים. אני אומר לך, כאיש צבא. איך יעשינו, אה? אם עידן עמד יחסל אותו, זה אובייס. לא, אני אשמח. זה אובייס. ואז הוא ישיר לו בהלוויה כאב של לוחמים. לא רק זה, הוא גם... מחר בתוכנית, מוקי, אורי גוטליב, דניאל סטיופין ויניב סוויס המקופה ראשית, שיר פלד, המשתרבת הראשונה בצהל, וגם יונה קפח אחרי הלידה. תראי מי פה, אורי. תראי, יצא לך ילדה חמודה, יונה. למה אתה אומר את זה במופתע? לא הבנתי. לא, זה נס. מחר, אחרי החדשות. התוכנית משודרת בחסות. פלאפון מציגה את אייפון 15 עם 5 שנות אחריות. כן, 5 שנות אחריות. פלאפון. חדש מגו. יוגורט במרקם אוורירי עם 20 גרם חלבון. גו, נחישות מנצחת הכל. אמא שלי חולה בשטפת. היא משטפת כל דבר שהיא מקבלת בלי לחשוב פעמיים. אלי, כתוב כל הדררות הם כתבאמים. העברתי לך בוואטסאפ, תשלח לכל השכונה. היא באה לכיוון שלנו. תיכנס לממד, תיכנס! השטפת מסייעת לאויב ויכולה להדביק את כולנו. נתקלתם בתוכן חשוד? ייצרו, בדקו ודווחו למערך הסייבר הלאומי. מתגברים על השטפת ולא מפיצים פייק ניוז. היום, 14 בדצמבר, תנועת חמאס חוגגת 36 שנים להיווסדה. חוגגת? סוג של, עם כל המורכבות, הם הצליחו להפיק ולהפיץ סרטון, איך נגיד, חגיגי, כולל כתוביות בעברית. אז הנה, התרשמות קצרצרה. טוב, ככה זה נמשך, רואי קייס. כן. הם עשו גוגל טרנסלייט, מה שגם מרשים, שזה עדיין מחובר ועובד, האינטרנט. אתה יודע, אבל... מה? כל הכבוד לסרטון הזה. כן. ללוחמה הפסיכולוגית הזאת. נו. אתה יודע, בדרך כלל, כל שנה, מה שחמאס עושים ביום השנה להיווסדה של התנועה, כן. זה אירוע ענק, עצרת, ענק, הם עושים את זה, בדרך כלל זה במערב עזה, בכיכר אל קטיבה, שם זה המונים, הכיכר הזו נצבעת ירוק, גם נקראת על כתיב על חדרה הירוקה. כלומר, השנה מן הסתם, לאור המצב ולאור המלחמה, אתה לא תראה מן הסתם עצרת כזאת. יש כיכר? אין כיכר.
כן, גם זה, זה, במערב, זה במערב הרצועה. אבל תראה, בחמאס, אגב, ממש בשעה האחרונה, גיא, בעודנו מדברים, מוציאים הודעה לרגל המעורב, עם הרבה פאטוס. יש הודעה גם. יש הודעה, הודעה לתקשורת, עם הרבה פאטוס, לרגל יום השנה 36, אנחנו כאן, מה שנקרא, כדי להישאר, אומרים גם אפילו, אנחנו פתוחים לכל היוזמות, לעצירת התוקפנות, הבני עמנו בגדה וברצועת עזה. טוב, כדי שיפסיקו את הסרטון הזה, שמתנגן אצלנו שוב ושוב, אפשר לעצור, נו, מה רצית להשלים? אז רוצה להגיד לך, בוא נראה... כי יש לי מתנה לחמאס. כן, לא, אני רוצה לראות לך איך זה נראה בשנה שעברה. כי בשנה שעברה, שנת ה-35, זה היה מאוד חגיגי ברצועת עזה. באו כל עמי ומי, הכיכר נצבעה בירוק. אפילו היה קטע קולי של מוחמד אף, ראש הזרוע הצבאית של חמאס, ונאום חוצב להבות של יחיא סינואר, מנהיג חמאס בעזה, ושים לב למילה המנחה שהייתה שם. תופן, מבול. שזה למעשה השם של המבצע של חמאס, המתקפה של חמאס. הנה. وسناتيكم باذن الله بطوفان هادر سناتيكم بصواريخ دون عد سناتيكم بطوفان جنود دون حد سناتيكم بملايين من امتنا מדן בעד מד. כן, טוב, הכל הזה מקבל משמעות אחרת שמשדרים אותו היום. עכשיו כן. אגב, הסיסמה של אותה עצרת בזמנו הייתה, אנחנו באים כמבול רועם. רגע, אבל חיפשנו מתנה למי שיש לו הכל. ומצאנו רשימת המבוקשים. ראית את רשימת המבוקשים עם הפרס הכספי? כן. אפשר להראות אותה? יש לנו את זה? אני מקווה שכן. מה, כמה כסף מציעים תמורת מידע על... על אז תראה, יש לנו פה את יחיא סינואר, מנהיג חמאס בעזה, $400,000. 400? כן, $400,000. מוחמד סינואר, האח, אם תרצה, זה דו-ראשי הסיפור הזה, כן. $300,000. רפי סלאמה, $200,000, שהוא מחת חאן יונס, ויש את מוחמד אף, $100,000. מי שחסר לי ברשימה הזאת, אגב, זה מרואן איסה, הסגן של דף. ואגב, שים לי... ולמה דף רק 100,000? וזה גם כן מעניין. היו, תראה, רצו על זה לא מעט הגגים ואפילו... יש פחות ממנו פשוט. אבל אולי זה יכול ללמד אותנו משהו... זה מלחמה, אני אומר מלחמת תודה. יכול להיות, אבל אולי זה גם יכול ללמד אותנו משהו על ההיררכיה... בצמרת של חמאס. אוקיי. תודה. בני משפחתו של הרש גולדברג פולין, הוא חטוף בעזה, מעלים ברשת מדי יום סרטון שמזכיר לכולנו את הדחיפות בלהחזיר אותו. ובימי החנוכה הם מחברים את מספר הנרות, כל יום, למאבק להחזרת הבן. הנה, קטע קצר. So it's the holiday of Hanukkah now, and every day of Hanukkah we're going to share a little snippet about Hirsch. Today's the first day, so of course Hirsch is our first child, our one and only son, and there are lots of other ones and firsts that I could talk about. But if I'm honest, Hirsch's real first love for many, many years has been Hapoel Jerusalem. So it's day two of Hanukkah, and much to our sadness, Hirsch is still not home. But continuing our theme of numbers, day two things, makes me think of the terrible twos. And I didn't know when Hirsch was two that there was such a thing as the terrible twos. I would learn it later with his sisters. Today is day three of Hanukkah, which is a significant number because we're three siblings. As you guys know, Hirsch is our older brother with three children. He has this thing where every time the three of us are together, he'll say, oh, we're having an aruchat achim, or nesiat achim, or siret achim, everything we do together. He just adds that word. It's day five of Hanukkah, and we're thinking of what are five places that Hirsch has talked about wanting to go when he goes on his big trip that is scheduled for December 27th, that we still have the ticket that he bought. And the five places are, he was going to start in India, he wanted to go to Nepal, Thailand, Vietnam, Sri Lanka, five places. ג'ון פולין מצטרף אלינו מארצות הברית, תודה ג'ון שאתה מדבר איתנו משם.
אתמול שוחחת עם נשיא ארצות הברית. נכון, אני אתן קצת שאני יושב פה בירושלים. אבל נכון ששוחחתי כקבוצה עם נשיא ביידן. עכשיו זה מסביר למה היית בטלפון ולא במפגש עצמו. ג'ון, אם אני מבין נכון לפי הפרסומים, הנשיא ביידן אמר לכם שהוא מבטיח לעשות הכל להחזיר את החטופים, ואני שואל את עצמי אם באנגלית זה נשמע יותר משכנע, כי זה בדיוק מה שאומרים גם פה. אני אגיד לך, אני כן משוכנע, ואני חושב שכל משפחות האמריקאים, חטופים, יסכימו איתי, שאנחנו משוכנעים שהם כן עושים כל מאמץ להחזיר את החטופים הביתה. זה היום ה-69, ועוד לא ראינו את התוצאות, אבל את התמיכה מארצות הברית אנחנו מרגישים, הרגשנו את זה מהיום הראשון, וממשיכים להרגיש את התמיכה, מודים לנשיא ביידן וכל האדמיניסטרציה על התמיכה, אבל זה גם נכון שאנחנו מצפים ומחכים לתוצאות. משהו חדש מהנשיא, מה-CIA, פרט על הרש שאולי יש? לצערי רב, אין משהו חדש, אין מידע חדש, אבל הרגשנו כאילו מחדש את התמיכה הרצינית מארצות הברית, ואנחנו מקווים, יש לנו עוד 23 שעות של חנוכה, אנחנו עדיין מחכים לנס חנוכה. מה השמינייה של שהעליתם ברשת? אפרופו המאבק. אתם יכולים למצוא את זה ב-Bring Her Home. אוקיי. קידום טוב. כן. קידום טוב. כן. אמת שוב, אתמול מחדש אנחנו הרגשנו את התמיכה מממשלת ארצות הברית, אנחנו סומכים גם פה על המוסד ועל השבק ועל הצבא. אנחנו... אני מקווה שאתה לא נותן לעצמך להתבלבל מכל הפרסומים השונים והמשונים, לכל הכיוונים אגב. אני חייב להגיד שאני לא מקשיב ולא שומע לכל החדשות. לא יכול להשאיר אותך. אני יכול להגיד לך שאני מקווה מאוד שבמקביל, אנחנו עובדים גם על הציר הצבאי וגם על הציר של המסע ומתן. אני מקווה מאוד שיש מסע ומתן 24/7, לא צריכים לחכות לתמונה או לאופציה לחזור למסע ומתן. זה משהו שאני רוצה שאנחנו נקיים עכשיו, מאתמול, מלפני שבוע. אנחנו כמשפחות דאגנו משהו לא יומן ל-60 יום, אז התחלנו לשמוע את העדויות מהמשוחרים, והדאגה עלתה עוד כמה רמות. בנגמרי. אנחנו מבינים עכשיו את התנאים. אני מבין, ג'ון, אני יוצא אותך כדי שנוכל להמשיך, כי יש לנו כמה עדכונים ממה שקורה בחוץ, אבל אתה צודק, ואולי לא צריך לחכות, זה לא עניין של נס, פשוט צריך שזה יקרה. ג'ון פולין, תודה רבה לך. זה עניין של רצון, זה עניין של ציר הצבאי וציר המסע ומתן, בו זמני, במקביל, אני מקווה שזה קורה ממש עכשיו, שיש אנשים שסומכים עליהם, שיושבים בקטר או לא יודע איפה. אז יש ידיעות כאלה, אני לא מבלבל אותך עם החדשות. תודה, ג'ון, תודה. תודה רבה. כן, טוב, אנחנו רוצים לעבור בחזרה אלינו, אל השטח, בניסיון להבין איפה אנחנו חיים. כמו שאתם יודעים, יש לנו איזה נטייה לחפור בעניין הזה. סקר שעשה מכון פלסטיני, או שבראשו עומד פלסטיני, גילה ממצאים מאוד מטרידים לגבי התמיכה ביהודה ושומרון בחמאס, נורית יוחנן. נכון, תראה, זה עוד סקר שמתפרסם בעת הזו בזמן המלחמה, ומה שמושך סקר פנים אל פנים, 1,100, אנחנו נגד סקרים בגדול ולא מפרסמים, פה השתכנענו ששווה לפחות להתייחס אליו. כן, צריך להגיד, 1,100 אנשים, רעיונות פנים אל פנים גם בעזה, הלכו למחסות הקוראים ופגשו אנשים גם בעזה, ובאמת שאנחנו מסתכלים על הסקר הזה, אז מה שמושך את תשומת הלב של ישראלים זה מן הסתם אחוזי התמיכה בחמאס. ואנחנו מדברים על באמת דברים, שאלות כמו האם מרוצים מהתפקוד של סינואר, נוכל לראות את זה על המסך, אז יהודה ושומרון 80%, עזה יותר ממחצית,
וגם בשאלות נוספות שנוגעות לתמיכה בחמאס, אז רואים... אני לא אשאל אותך על הפערים בין יהודה ושומרון לעזה, זה פחות דחוף לנו, כי כן דחוף לי שאת עושה לזה גם מהצד השני. כן, אז אני רוצה להגיד שדווקא זה, הנתונים האלה בסקר, הם פחות מטרידים, או לפחות הקפיצה שלהם, כי קפיצות כאלה בחמאס, תמיכות, פתאום אחוזי תמיכה מאוד גדולים בחמאס, כבר ראינו. חליל שקקי מפרסם כל כמה חודשים סקרים, אז אפשר ללכת אחורה, ולראות שבשומר החומות, לדוגמה, שאלות דומות, 90, יותר מ-90 אחוזים השיבו שהם גאים על מעשי חמאס, ו-70 אחוזים חשבו שחמאס ניצח. אם היינו רוצים להראות את המספרים, היינו מראים אותם, אבל בואו נראה את המספרים שאנחנו כן רוצים להראות. כן, אז מה שנראה לי בין היותר חשוב בסקר הזה, זה באמת היחס לפשעי המלחמה של חמאס, כי זה בעצם סקר שמאמת את הפלסטינים עם הדבר הזה, ואנחנו רואים שעל פניו יש פה סתירה, זאת אומרת, יותר ממחצית ויותר מ-70 אחוזים מדברים על זה שאסור לעשות כל מיני דברים שחמאס עשה, אבל רק 10% חושבים שחמאס באמת ביצע פשעי מלחמה. זהו, יש פה איזה מין אמירות ואולי איזה הסבר להם. כן, ואז בסוף, וזה ההסבר שהסקר נותן. כלומר, נגד, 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 אבל בעצם חמאס לא עשה את זה, זה המשפט השלישי, הרוב חושבים. כן, ואז ההסבר שחליל שקקי מציע לדבר הזה, הוא בעצם אומר, תראו, הרוב אומר שהוא לא ראה עדויות לזה, זאת אומרת, 85%. עכשיו, אני אסביר, זה מתחלק לשניים. זה מזכיר לנו נתונים מסקר פלסטיני קודם שנעשה המלחמה הזו, שדיבר על זה שיותר מ-90%, 92% גם בגדה וגם בעזה, אמרו שצריכת החדשות שלהם היא בעיקר מאל-ג'זירה. ושם לא מראים את פשעי המלחמה. זאת אומרת, יש פה תיבת תעודה של חמאס, שרוב הפלסטינים נחשפים אליה. אני כן אגיד, הסרטונים האלה נפוצו בימים הראשונים, יש פה הכחשה. יש פה מוטיב שסותר את עצמו, בסוף הפלסטינים לא כך רוצים להכיר במה שנעשה בשבעה באוקטובר. נורית יוחנן, תודה. תודה. מה נעשה עכשיו? אפשר לעשות מהצד השני של הסטודנטים והמילואימניקים? האם תמיר צרפתי נמצא איתנו? תמיר? כן, שומע. שלום. מה שלומך? סדר גמור, בינתיים רואים אותי, אבל שומעים אותך. אחלה. כן. כן. תספר לנו איפה אתה במילואים, כי אנחנו מקבלים אותך בגרסה האזרחית. אני עושה מילואים בחיל אוויר, אני לא יכול להוסיף עוד. וטוב שכך, זה נשמע מרשים תמיד. איפה אתה לומד? זה אתה כן יכול לספר? כן, לומד בעברית, אמור להתחיל שנה ג' כשתתחיל הלימודים. זאת אומרת, זה שנה ראשונה? לא, שנה ג' שנה ג', אוקיי, סליחה. אז בוא ניתן, תעזור לנו לעשות מהצד השני רגע, יש מתווה של המילואים ניקים. אבל במסגרת החוזה החדש שאני חושב צריך לעשות פה עם המילואימניקים, לא בטוח שהמתווה הזה עוזר לכולם. קודם כל, מתי מתחילים ללמוד? מתחילים ללמוד ב-31 בדצמבר, לפחות ככה זה באוניברסיטאות אצלנו. אוקיי. ויש איזושהי התחשבות במי שיהיה במילואים בתקופה הזאת? בכל זאת במילואים? אז זה כאילו משתנה. כי יש איזושהי התחשבות באנשים שעושים מילואים, אבל מצליחים להגיע לכדי למידה במהלך השבוע. זאת אומרת שהם או מצליחים ללמוד מרחוק, או שהם מצליחים להגיע פיזית לקמפוס. המתווה כושל בלתת מענה לאנשים שהכי צריכים את זה, שזה אנשים שבלחימה מלאה, בצפון או בדרום, שבעצם לא יכולים ללמוד בכלל, אז המתווה פשוט לא נותן להם מענה. מה זאת אומרת לא נותן להם בכלל מענה? אין שום התחשבות. המתווה נותן הקלות למי שמגיע ללמידה. זאת אומרת שהוא בעיקר נותן שלושה דברים. אחד זה איזשהו מענק כספי. אתה אומר שמי הוא נותן הקלות למי שמגיע ללמידה, אבל מי שבמילואים בקו לא מגיע ללמידה בכלל. בדיוק. יש כאלה מילואים, אני אגב כזה, שיצליח במקביל גם לעשות מילואים וגם להגיע, וזה עוזר. אבל מי שנמצא לחלוטין בקו, זה פשוט לא נותן לו מענה. כי המענה שנותנים הוא אחד כספי, איזשהו מענה כספי מסוים. השני זה איזשהם אפשרות לקבל פטור מקורסים קטנים, לא מהקורסים העיקריים, לא מהקורסי ליבה של התואר. ושלוש, שהציונים הנמוכים לא יפגעו לך בממוצע. נניח והיותך המלחמה פגע לך בממוצע. הבעיה מגיעה שאם אתה בכלל לא מצליח להגיע, אם אתה בכלל לא יכול להגיע, בעצם כל הסמסטר הלך מבחינתך, ואז השאלה, איזה מענה נותנים לך במקרה הזה? אז במקרה הזה אין מענה אמיתי, כי כל ההטבות עדיין דורשות בסוף להגיע למבחנים ולעבור אותם.
וכששואלים מה יקרה שמישהו לא יוכל להגיע בכלל כי הוא נמצא בעזה או בגבול הצפון, אז אומרים שיתנו איזשהו פטור מהקורס. אז זה היה באמת היה חשוב להעביר על ידי סטודנט בינינו, שיש חשיבה, אבל היא לא בהכרח מתחשבת בדיוק במי שהכי צריך אותה או הכי יצטרך אותה בהמשך. תמיר צפתי, תודה. רואי שרון, תכף אנחנו, אתה פה גם מדבר איתנו על ג'נין, אבל לפני זה, אפרופו מילואים, כאיש מילואים ותיק בדימוס, או פחות או יותר, סוג של... עדיין במערך. סליחה. מבינים שם שאנשים שהולכים להילחם עוד, מה שמסבירים לאמריקאים? אז אתה רואה שזה עניין מתגלגל. כי אם חשבו שמי דיברים בכלל, 31 דצמבר כבר נהיה אחרי הכל, מבינים עכשיו שיהיו עוד מילואים שילחמו ברצועה. השאלה באמת באיזה שלב של המלחמה נהיה, וכמה מהכוחות של המילואים יהיו בהמשך ישיר לתקופת מילואים רצופה וארוכה, וכמה שזה בכל מקרה, גם יום אחד תסתיים המלחמה, גם אז יצטרכו המון מילואים לעשות, כי אנחנו נהיה בשלב הנוסף, השלב הבא של הלחימה, שתהיה בצורת פשיטות, הרבה מאוד הגנה בצפון, הרבה מאוד כוח אדם קרבי ביהודה ושומרון, בעזה ובצפון. חוזר חדש עם המילואים ניקי. חוזר עשרות שנים אחורה. בטח שצריך, חובה. בטח. המערכת צריכה לגמרי להתעורר פה. לא יכול להיות שסטודנטים שנמצאים במילואים ייפגעו בסוף בציונים שלהם או בקורסים בכלל. בוא נדבר רגע על ג'נין. בית וגן. זוכרים בית וגן? יפה. כן. אז זה היה מבצע, דיברנו, התעסקנו, פתחנו אולפנים, ועכשיו בג'נין מבצע כבר הרבה יותר ארוך מבית וגן. כן, לגמרי. מאז 7 באוקטובר צהל פועל בכל יהודה ושומרון בכללי משחק חדשים, ובעיקר בסיפור הזה שנקרא מחנה הפליטים ג'נין, שהיה מקום שנכנסים אליו רק ימם ודובדבן, וכל מעצר היה שם נכנס לקרב יריות שנמשך שעות, ועכשיו, המבצע הנוכחי הסתיים, עכשיו הכוחות יצאו משם, אחרי 3 ימים של פעילות, למעלה מ-1,000 לוחמים, הרבה מאוד שימוש בכלי טייס של חיל האוויר שתוקפים. חיילי מילואים אבל, שהם בעצמם עושים את הפעילות הזאת, שלפני כמה... זה חיילי מילואים עושים? רק חיילי מילואים. אין ביהודה ושומרון חיילים שהם לא מילואים. יש שם 30 גדודים של מילואים. והם אלה שעושים את הפעילות הזאת ברמה של גם לפני שבועיים, 3, יש פעילות במחנה הפליטים ג'נין של חיילי מילואים, שזה מישהו היה מדבר על זה לפני 3 חודשים. כן, המסך מקדים את הכותרת, אבל אנחנו קודם כל מדובר שם במאות עצורים, נכון? כן. וכולם חמאס או לא רק? לא, ממש לא, לא רק חמאס. כל מי שקשור שם לטרור, שם גם ג'יהאד איסלאמי. בוא נראה את התמונות אפרופו המסגד, כי בסופו של דבר, הנה הכותרת. שיוצאת בסופו של דבר מהאירוע הזה, הבוקר, חיילים פשוט מחללים מסגד על ידי השמעת שירים דרך הכריזה. חברים, כאן המסגד בג'נין, במ"פי ג'נין. כן, והיו עוד כאלה. החיילים הושעו. הצבא מתנער. מתנער, ואמר שיתפל בהם. באמת, מבצע כל כך מוצלח, כל כך מתוכנן, עם כל כך הרבה הישגים, ובסוף מה שרואים בעולם זה את התמונות האלה. כן, משפט? זעם גדול ברשתות החברתיות הערביות בעקבות הסרטון הזה. גם בקרב גורמים ממדינות ערביות ידידותיות, למשל איחוד האמירויות, וזה חבל. וחשוב אולי להגיד שבישראל זה הפך לדיון פוליטי. יש משהו שלא הופך לדיון פוליטי? חשבתי שזה לא. שלט בכביש בצפון. שלט בכביש בצפון קורא לשחרור חטופים. הנה. ערבים ויהודים דורשים להחזיר את החטופים. אבל בעברית כתוב דורשים. בערבית רוצים. דורשים, רוצים. כן, תודה למערכת שלנו בערבית, מהצד השני בערבית, שהפנו את תשומת ליבנו לשלט הזה. יש פער. 17 אזרחים בדואים נרצחו במתקפה של חמאס. עוד 6 נחטפו, 4 ממשפחה אחת. 2 מהם הוחזרו כבר לביתם, אישה הוא בילל, ו2 עדיין בשבי, יוסף האב ורמזה, שהוא בן נוסף בשיר זה עדנה.
מצטרף אלינו, בני משפחתו חטופים, ואתה גם מנסה להקים מטה לחטופים הערבים. שלום לך. שלום גיא. מאיפה אתה מדבר איתנו? מול הקריה עכשיו יש הפגנה של המשפחות לשחרור החטופים ולקידום עסקה. כן. בוא נראה קטע מהכתבה ששודרה אמש בחדשות הערב, קרוב משפחה שלך, יונס, ניסה שם להעביר מסר לחמאס. בוא נראה קטע. אני אודי אוג'ה רסאלה. למין? לחמאס, ללקסאם. اللي يوسف موجود عندهم اه يطلقوا يوسف انا عملي فيهم ان ما في ان يسووا عسكاء على يوسف في ناس ثانيه يوسف مسلم زي زيه وعملي فيهم متامل فيهم انه يرخوا يوسف لاولاده ولعيلته ولاخوانه فاسرع وقت انا بكون اخوه انا يونس اه واذا رسلتيه بتصل احنا مبسوطين و100% خاصنا بس يوسف وحمزه يرجعوا علينا. מה זאת אומרת, הוא אומר, אם המסר שלי יעבור, אנחנו בסדר. מה הכוונה? מה זאת אומרת אנחנו בסדר? לא ידעתי שאתה מבין ערבית, גיא. אני קורא את התרגום. אתה קורא את התרגום. סליחה. אני לא יודע, צריך לשאול את יונס, לא אותי. כן. אני חושב שזה חשוב גם לשמוע מקרואי משפחה שהם קרואי משפחה גרעינית. נכון. שזה אח, שכואב לו בטח יותר ממני, והוא דיבר, מדבר בטח ישירות מהלב, כמו שהוא אומרים. ואתה ביקשת לדבר מהלב, ושאני לא אשאל אותך על פוליטיקה. תסביר לי למה. איפה אתה רואה את הפוליטיקה המפריעה לנו? עכשיו, אני חושב ש... מאוד חשוב שהמשפחות, שזה אנחנו, נתמקד בדבר אחד ויחידי, שזה להחזיר את החטופים הביתה. כל המשפחות מחויבים, כל המשפחות לפחות שנמצאות ומיוצגות על ידי המטה להחזרת החטופים והנעדרים, יוצאות עם הדרישה הזאת, שהיא דרישה חד משמעית וברורה. עסקה עכשיו. בלי פוליטיקה, בלי ימין, בלי שמאל, בלי יותר מדי מחשבות או תהיות או דיבורים על מה שיהיה אחרי. אוקיי. אנחנו חושבים רק על הרגע הזה, שזה לשחרר את החטופים. שזה לשחרר את החטופים ועכשיו. וגם בלי הפרדה בין יהודים למוסלמים. וגם בלי הפרדה בין יהודים ומוסלמים. אני יודע מה אתה מנסה לעשות פה. לא, אני לא, ההפך. אני רוצה לחדד את המסר, אני מנסה. אני חושב שזה חשוב. אני חושב שזה מאוד חשוב שהמסר יהיה מאוד מחודד. מעולה. ושכולם צריכים להשתחרר. כולם תמורת כולם. יוסף, חמזה וכל שאר החטופים. בשיר זה ידענה. גם יהודים, גם מוסלמים, גם תאילנדים וגם ישראלים וגם לא ישראלים. כולם. אנחנו איתך. תודה רבה, בשיר. תודה, גיא. כן. אנחנו ממשיכים בניסיון שלנו לדבר, להתעקש, לחפור אפילו, על היום שאחרי, בהנחה שזה יעזור לנו להבין את עכשיו. מצטרפת אלינו אורנה מזרחי, חוקרת בחירה במכון למחקרי ביטחון לאומי. היית סגנית ראש המל"ל. תודה שאת מצטרפת אלינו. ביקשנו ממך גם לתת לנו סוג של מצגת קצרצרה לגבי איך את תופסת את היום שאחרי, ואת התחלת בצפון, נכון? התחלתי בצפון כי בזה אני מתמקדת בעיסוק היומיומי שלי, אז... אוקיי. ומתעסקים בזה פחות, למרות שאני חושבת שזה יותר חשוב, לא יותר חשוב, אבל... אנחנו איתך. מחייב איזשהו פתרון קצת יותר מיידי. אז בואי נקשיב, מה את אומרת? מה שאני אומרת לגבי הצפון, שקודם כל זה אי אפשר לחכות שמה שקורה בעזה יסתיים, מכיוון שזה הולך לקחת הרבה מאוד זמן. Okay. ולכן צריך להתעסק בצפון כבר עכשיו. יש התעסקות בנושא הצפוני קצת מצד גורמים בינלאומיים שרוצים לראות איך הם מקדמים את הנושא הזה, ארצות הברית, צרפת, גם בצד הישראלי יש קצת התעסקות בזה, אבל מאוד מאוד מוגבלת. והפתרון שצריך
צריך להיות כזה שהוא לא הולך רחוק עם החזון של פירוק חיזבאללה מנשקו ודחיקתו לגמרי ופירוקו וכולי, שזה אפשר יהיה לעשות רק באמצעות מלחמה, אלא לראות איך דוחקים את חיזבאללה כמה קילומטרים אחורה, משנים את המציאות שהייתה ערב השביעי באוקטובר, ומאפשרים לתושבים בצפון לחזור לבתים שלהם. את אומרת, שאני חושבת שזה משהו שחיוני לעשות כמה שאפשר יותר מהר, ולא לחכות שתסתיים המלחמה הארוכה שאנחנו מדברים עליה בזירה הצפונית. ואת אומרת, האמצעים מדיניים, פעילות צבאית, אמצעי אכיפה. כן. מה זה אמצעי אכיפה? תראה, אחד הכשלים המרכזיים שהיו ב-2006, זה שהייתה לנו החלטה נפלאה. 1701, החלטת מועצת הביטחון, קבעה שחיזבאללה צריך להישאר מעבר לליטני, ושלא יהיה שום כוח שהוא לא באחריות הצבא הלבנוני, ויוניפיל צריך להתפרס במרחב הזה, ובפועל זה לא קרה. מה שקרה זה שהייתה זחילה איטית, אבל מאוד עקבית, של חיזבאללה לתוך דרום לבנון. אנחנו ראינו לאורך שנים איך הוא מתבסס בתוך הכפרים בדרום, איך הוא מכניס לתוך הבתים והאוכלוסייה האזרחית, משגרים וטילים בהיקפים גדולים, ואנחנו החלנו את זה. ובשנה שנתיים האחרונות ראינו איך הוא מתפרס לאורך הגבול. מה שחשוב יהיה ביום שאחרי, שאנחנו נדע לאכוף את זה, שהמדיניות, בעיקר שלנו, תהיה כזו. אני מקדם, כי אני רוצה להגיע לה גם לעזה. אוקיי. ובעזה, בואי נראה את השקף שאת מכינה ואומרת לנו על עזה. תראה, בעזה מה שחשוב, אני חושבת להגיד, זה ש... צריך לעשות איזושהי הבחנה בין השליטה הביטחונית לשליטה האזרחית. ישראל לא תרצה לתת מיד ביום שאחרי את האחריות הביטחונית למישהו אחר. היא תרצה לשמר בידיה את האחריות הביטחונית, ומצד שני היא לא תרצה שאחריות האזרחית על התושבים בעזה לחיי היומיום שלהם תהיה מוטלת עליה. לגמרי, אבל לכן אני מבין את כל המילים, שליטה אזרחית בינלאומית, אבל מה זה מרכיב פלסטיני? אני חושבת שאי אפשר יהיה שביום שאחרי, שמישהו אחר ינהל את הפלסטינים, ושלא יהיה איזשהו מרכיב פלסטיני בעזה. זה יכול להיות או מישהו שיבוא מהחוץ, ומדברים על, האמריקאים לפחות מדברים על הרשות הפלסטינית המחודשת, שהם מתכוונים להפעיל כאן בשטח, ואפשר אולי לחשוב גם על איזשהו מרכיב שהוא בתוך עזה, של אותם פלסטינים שהם לא מזוהים לחלוטין עם החמאס, שהם כן מכירים את המצב בעזה, את התושבים, את הבירוקרטיה המקומית, ויכולים אולי לתפעל משהו לטובת האזרחים, מבחינה אזרחית, כשהאחריות הביטחונית היא בידי צה"ל. אורנה מזרחי, אנחנו עוד נחזור לתוכנית ונבקש פירוט. אבל בינתיים, תודה רבה. תודה לך, ערב טוב לכולם. ערב טוב. קול אחר, קול אחר, היום זה יהיה קולו של חבר המערכת שלנו, שי ניב. שלום גיא. כן. כולנו בכינו על מותו של גיא אזנקוט, זכרונו לברכה. נכון. במהלך סיקור מות בנו של השר והרמטכ"ל לשעבר בעזה, עלה בדיווחים הבדל מהותי בינינו לבין אויבינו. הלוחמים שלנו הם הבנים של הקצינים הכי בכירים והמפקדים הכי בכירים שנמצאים עמוק עמוק בשטח, וזה אולי ההבדל הגדול ביותר, עוד הבדל גדול, בינינו לבין האויב שלנו. והם באים מכל היישובים, מכל המגזרים, מכל המעמדות והשכבות, כשנדמה שרק בישראל רמטכ"ל לשעבר ושר בכיר בקבינט של המלחמה מאבד את בנו בקרב. בניגוד למחבלים שמתחבאים אחרי בני המשפחות שלהם, כאן אנחנו רואים שהבן של הרמטכ"ל נלחם. כן, תראה גיא, הטרגדיה של משפחת אייזנקוט קשה מנשוא, ואנחנו ממשיכים לבכות על כל חייל שנופל. זה פשוט כואב מדי. אבל יכול להיות שאנחנו גם מתאמצים לעטוף את הכאב ואת הגבורה בצד שלנו עם סיפורים על פחדנות ונהנתנות בצד השני? אנחנו ראינו עוד ביממה האחרונה את ההמחאות של, העתקי ההמחאות של בנו של אסמאעיל הנייה לכל מיני רכישות מופרזות של תכשיטים עבור אני לא יודע מי. זה בהחלט מחדד את ההבדל הזה שאתה מדבר עליו. זה מה שמחדד את ההבדל בינינו ברצינות? בואו נבדוק את זה רגע.
וגם את הבית שבו שהה ככל הנראה בכיר, או אחיו של סינואר. אחיו של יחיא סינואר. כן, אחיו הצעיר של יחיא סינואר, מוחמד, שכמעט חוסל בתחילת המלחמה, הוא בכיר בזרוע הצבאית של חמאס, מנוול גדול בפני עצמו, שהוביל את חטיפת גלעד שליט. חמדי רנדור, למשל, בנו של מפקד החטיבה הצפונית בחמאס, שחוסל בעצמו, נהרג גם הוא בעזה תוך כדי לחימה. בנוסף, של אותו מפקד בכיר, מוהנד רנדור, היה מחבל נתעב של הנוח'בה, והוא נהרג אחרי שהשתתף בהתקפה האכזרית בדרום. גם בעבר הרחוק, יותר נהרגו ביניהם של בכירי חמאס. כך היה עם הבן הבכור של מחמוד עזר ב-2003, ועם בנוסף שלו גם ב-2008. מה לגבי הבנים של בכירי חיזבאללה? אחד מהם הוא עלי חסן דקדוק, בנו של עלי מוסא דקדוק, מפקד בכיר בחיזבאללה, ששמו הוזכר בעבר כמי שאחראי על הפעילות של יחידת תיק הגולן. כן, הוא חוסל לפני כמה ימים ממש בסוריה. את ג'יהאד מורניה, זוכרים? בהרוגים, המפקד המקומי ג'יהאד מורניה, בנו של עימאד מורניה, שהיה ראש אגף המבצעים של חיזבאללה, ולפי דיווחים, ישראל חיסלה אותו בעבר. ולמטיבי לכת, אפילו הבן של נסראללה לבש מדים וחזר בארון. זו גופתו של הדי נסראללה, הדיסקית מעידה על כך. הדי, בנו בן ה-18 של השף נסראללה, אכן נהרג בהתקלות אתמול עם חיילי גולני. בקיצור, גיא, השבת השחורה של השביעי באוקטובר הוכיחה לכל העולם עם איזה מפלצות אנחנו נאלצים להתמודד. יש די סיבות לחוש שהמלחמה שלנו צודקת ושאנחנו הטובים בסיפור הזה. אבל להוסיף סיפורים על פחדנות ועל זה שרק אצלנו הבנים של הבכירים נלחמים, זה פשוט לא נכון ובעיקר מיותר. מהצד השני של ההשוואות. כן, עוד נושא שאנחנו חופרים בו. שייניב, תודה רבה. תודה, גיא. מספרים יודעים לשקר. הנה הפרק המי יודע כמה. ראש הממשלה נתניהו צוטט מתוך דיון סגור בכנסת אומר שמספר הקורבנות של הסכם אוסלו זהה למספר הקורבנות ב-7 באוקטובר. כל מי שעוסק בבדיקת עובדות מיד קפץ. אבל נתניהו לא הסביר מאיפה המספרים ולא חזר על המשפט הזה באופן פומבי. עדיין. פומבית, ראש הממשלה כן מזכיר את ההסכמים בין ישראל לרשות הפלסטינית. לא במובן החיובי. כן, אז המספרים נותרו באוויר, וזה חייב אותנו לפרק אותם, רק כדי להראות שכרגיל מספרים בלי הקשר נוטים לשקר. או להפך, אפשר פשוט למצוא מספרים שתומכים בכל טיעון. בבקשה. מאז קום המדינה ועד 1986 נהרגו בפעולות איבה כ-18 ישראלים בממוצע בכל שנה. ולמה 1986? כי ב-87 החלה אינתיפאדה, והממוצע... עד ההסכמים שנחתמו בעקבות השיחות באוסלו ב-1993, עלה בשבע השנים האלה לכמעט 40 בשנה. כן, הסכמי אוסלו לא נחתמו בחלל ריק. אז אחרי שבע שנים רעות, באו שבע שנים טובות יותר. כן, יחסית. הממוצע של הרוגים בפעולות האיבה ירד לממוצע של 35, וזה נתון שמסייע לכאורה למי שתומך בהסכם אוסלו. רגע. אבל אם סופרים את כל השנים מאז, עד 7 באוקטובר, הממוצע עולה ל-46 הרוגים בכל שנה בממוצע. כן, אפשר לנחש שזה היה המסר בהשוואה של נתניהו נגד אוסלו. אבל רגע, המספרים האלה הרי מאוד מאוד קשים. מדובר בחיי אדם, במוות של אנשים, של אזרחים שלנו. אבל הם לא מלמדים הרבה על מה שלא קרה. מה עם חיילים שנפגעו? איך משכללים את כמות האירועים, את חומרת הנפגעים, הסיכולים של השבק? איך מחשבים בממוצע את הגידול באוכלוסייה, בשטחים או בכלל? גם יהודים וגם ערבים. רוצים עוד דוגמה למשחק במספרים? תראו את שנות השלטון של נתניהו. מאז 2009, הממוצע 16 הרוגים בשנה בפעולות האיבה. זה הרי עוד יותר מחזק את הטיעון של נתניהו. או בעצם זה בזכות אוסלו? אולי זה ההתנתקות. כן, יובל בלומברג, שלום. תרסים על חודוד על... רגע, אנחנו שומעים משהו אחר ולא אותך, יובל שלום. שלום, שלום. כן, סליחה. אתה מחבר ספר בשם מלכודת אוסלו, אז מבינים פחות או יותר לאיזה כיוון אתה הלכת. אבל
אני ביקשתי אותך לאולפן כדי, אולי תוכל לעזור לי, גם להשתמש במספרים, אבל קודם כל להגיד, האם יש מספר אחד שאם נמצא אותו, יצליח לשכנע את אחד הצדדים? אני לא חושב, א', זה נכון כאילו שהולכים אחרי מספרים, כי בסופו של דבר את זה הגדיר ביילין עוד בתחילת הסכמי אוסלו, והוא קרא לזה מבחן אדם, והוא אמר שאם יהיו יותר הרוגים אחרי ההסכם, אז מבחינתו ההסכם נכשל. אז ברור שצריך ללכת להסתכל על זה, אבל אני חושב שבאופן כללי, במבט העקרוני, צריך ללכת ולהסתכל על המציאות לפני ומציאות אחרי. לא, אבל מציאות זה בדיוק, זה מהפוזיציה. ולכן אני מנסה לאתגר אותך במספר או בעובדה, שזה ככה גם העולם המדעי לכאורה מתנהג, ששואל, רגע, האם יש יכולת לתת מספר אחד שבו, או עובדה אחת, שתשכנע את אחד הצדדים שהוא טעה? אם אתה רוצה ללכת להסתכל על מספר אחד, תסתכל על מה היה לפני אוסלו, ותסתכל מה היה אחרי אוסלו. אוקיי. זה המספר הכי פשוט. אז היה אבל... קשה מבחינת הטרור והסכסוך הישראלי-פלסטיני לפני אוסלו, והוא קשה גם אחרי אוסלו. ואין בכלל מה להשוות את הרמות. למי? לא, זה בדיוק. אתה שומע שיש אנשים שחושבים אחרת ממך, ואומרים, כן, לכן אני מחפש משהו, אתה יודע מה אני אשאל אותך? יש איזושהי עובדה בעולם, שאם הייתי מראה לך אותה, הייתה משכנעת אותך, שעם כל הכבוד למעמד שעשית וכתבת ספר מאוד מעניין, עם הרבה מאוד נתונים ופרטים, שתביא אותך להגיד, אולי בכל זאת לא הייתה ברירה, או היה... כן, שאולי פחות הרוגים. העובדה הכי בסיסית. אוקיי. פחות הרוגים מלפני אוסלו. יפה. ועכשיו אני אתן לך להגיד את איך אתה משתמש, להראות איך אתה משתמש במספרים. אני הולך טיפה בצורה טיפה שונה, זאת אומרת, מעבר למספרים, אני מסתכל על זה על שינוי המציאות. ואני אקח דוגמה, משהו שיאיר לפיד, תוכנית שיאיר לפיד פרסם רק לפני שבוע, והוא קרא שם לפרז את עזה, בסעיף מספר 7 בתוכנית שלו. עכשיו, אני רוצה להגיד לכולם שהרעיון הגאוני לפרז את עזה, בעצם זה היה המצב לפני הסכמי אוסלו. עזה הייתה מפורזת לחלוטין. לא היו שם לא חומרי נפץ תקניים, לא נשק, היה נשק מאולתר, חומרי חבלה מאולתרים. לא מדובר על כל מה שקשור לטילים, רקטות, מרגמות, כל זה לא היה קיים בכלל. היו כמה מנהרות ששימשו להברחה של מוצרים, אבל לא היה את המנהור ששימש להברחה של חומרי נפץ. כל הדברים האלה לא היו קיימים קודם, וכל הדברים האלה התקיימו אחר כך. אז זה שינוי מציאות. עזה, כמבצר טרור, התחילה להיבנות אחרי הסכמי אוסלו. בהקשר הזאתי, אבל אתה כאילו מנתק את עזה מהסכסוך? כלומר, לא הייתה, נגיד, שנות ה-70, נדמה לי, מצלצל מוכר, אולי לצופים הוותיקים והמתמצאים יחסית. זה לא שבעזה לא היה סכסוך ישראלי-פלסטיני. היה. אני באמת באופן פיזי הייתי שם בתור חייל, גם ברפיח, בסג'איה, הסתובבתי במקומות האלה, הסתובבתי גם הרבה בג'נין. אבל מי שהיה באותה תקופה, הייתי חירניק, הסתובבתי, הייתי הרבה באינטיפאדה הראשונה, מי שהיה באותה תקופה זוכר שאני כתבתי את זה גם בספר, אני הלכתי כחייל, הסתובבתי עם שני חיילים נוספים, הסתובבנו ברחובות ג'נין, איפה שהיה משום לי. ולכן אני שואל אותך דווקא כמי שהיה שם, וזה כן חוויה חזקה שלך, כמי שגם בספר, עד כמה זה בסופו של דבר גורם לך לסדר אחר כך את המספרים? תראה, את המספרים לא צריך להתאמץ לסדר. בסופו של דבר, המספרים מסודרים. יש את המציאות שלפני אוסלו מבחינת המספרים, ויש את המציאות של אחרי אוסלו מבחינת המספרים. לשים את אוסלו כנקודה... הפיגועי התאבדות... לשים את אוסלו כנקודה אחת, אתה מבין שזה פוזיציה? הרי מה עושים כל אלה שחושבים אחרת? תראה, אתה יכול לקחת... תראה, בסופו של דבר אפשר לקרוא לכל נקודה פוזיציה, אבל אתה חייב לקחת לך איזושהי נקודה. אם מישהו יבוא ויגיד לי, תשמע, ואמרו לי, בוא תיקח את הסכם לונדון ששמיר סרב ללכת להסכם לונדון, למה אתה לא הולך לשם ומדבר על זה? או שמישהו יבוא ויגיד, בוא נלך ל-67, למה או לרצח רבין וכן הלאה, אנחנו יכולים ללכת לכל מיני מקומות. אבל בסופו של דבר, הסכם אוסלו היה אירוע מאוד מאוד גדול, גם בעיני אלה שחתמו אותו. גם בעיניהם הוא היה אמור להיות אירוע משנה מציאות, כך הם התייחסו אליו. ברור. אז אני חושב שזה נכון מאוד להתייחס אליו כאל אירוע משנה מציאות, ולבחון איך הוא שינה את המציאות. יובל בלומברג, תודה שבאת לאתגר את המספרים שלנו. תודה. תודה, תודה.
והשיחה האחרונה שלנו תהיה עם דניאל גרט. שלום דני. אנחנו מקפידים פה מדי יום להביא את הצד של משפחות החטופים. ומקמנו אותך... הפכנו להיות פינה. לא פינה, אלא מסר. וביקשת, וביקשנו אותך להיות היום, ואמרת, אני מתעכב, אני אולי הולך לפגישה עם נציגת הצלב האדום. בסופו של דבר לא הלכת. נכון, כי בסופו של דבר חשבתי איפה אני יכול יותר לעזור לאחי ולחטופים, ופגישה עם הצלב האדום נראתה לי מיותר לחלוטין, כיוון שעד היום הם לא עשו כלום, והם לדעתי גם לא יעשו כלום. אבל הם יוצאים מידי חובתם, באים, נפגשים, מראים, עושים וי וממשיכים הלאה. הייתי גם בשוויץ והבנתי שמהם לא תצא הישועה. אז אני הלוואי והייתי יכול להבטיח לך שפה יעזור משהו, קודם כל, אבל אומרים, אפרופו, אומרים שלפעמים הם שומעים שידורים גם שלנו. אז בואו, משהו על איציק. כן. קיבלתם קודם כל עוד חיים. כן, תראה, אנחנו 69 יום מחכים, מהיקירים שלנו שם. הערב מדליקים נר שמיני של חנוכה. היה מי שהבטיח לנו בפגישת הקבינט, לא הבטיח, אבל קיווה בפגישת הקבינט, והוא תלה תקוות בנס חנוכה. ראש הממשלה אמר, אולי... לא, זה לא נס. אולי יהיה לנו נס חנוכה. אני משחזר משפט שלי מקודם, סליחה שאני מצטט את עצמי, זה לא נס, זה צריך לעשות. אז... הוא תלה תקוות שהוא יכול להיות שיהיה נס חנוכה, ואני בא להודיע לכם שנס חנוכה כנראה כבר לא יהיה לנו, ואנחנו חייבים להמשיך בלחץ הבינלאומי. אתה יודע, אחי הוא אזרח דני, והיום אנחנו שומעים על פיגוע בדנמרק. נכון. ואנחנו כבר מבינים שאני הייתי שם, שאמרתי לשר החוץ הדני, הם ברחובות שלכם, והם ייכנסו גם לבתים שלכם. אז הם גם ניסו לעשות שם פיגוע. ואנחנו רואים עכשיו שהדברים הולכים, ובעצם אנחנו לא מדברים על בעיה מקומית, אנחנו מדברים על בעיה בינלאומית. וקודם דיברת על מספרים, אז אני צריך... רגע, לפני זה. כן. עוד חיים מאיציק. קיבלנו עוד חיים מאיציק, ואיציק בסדר לפי מה שקיבלנו, אבל עברו כבר שלושה שבועיים יותר, ואנחנו לא יודעים מה מצבו מאז. ויש לי, חשוב לי להגיד, תראו, אתם דיברתם על המספרים, אני חושב שהמספר היחיד כרגע שמעניין את ראש הממשלה זה 64. לא שום מספר אחר, 64 מנדטים. מה, זה פוליטי? כן, הוא פוליטי לגמרי. אני לא מצליח להבין איך מונעים מראש המוסד. יושב שם, יושב לנסוע שם. לנסוע אתה ל... קודם כל, אנחנו מצטט, אתה מצטט ידיעה בתקשורת. אני אתן לך ידיעה מלפני שעה. אני לא יודע, אבל אני לא... אני רוצה לספר לך. לא שמעתי הכחשה שלו לעניין הזה. אני שמעתי. אוקיי. אבל אני אתן לך ידיעה עכשיו מעיתון פרו-קטרי, שמפרסם לפני שעה, שיש מסע ומתן מזה כמה ימים, על מנת לאשר עסקת חילופי שבויים חדשה. אנחנו... לפי המקורות, ישראל הדליפה על הצפת המנהרות, בשביל ללחוץ על חמאס, לחזור לשולחן המסע ומתן. אני לא נכנס כאן ליותר מדי פרטים, אני יודע מה אנחנו נחשפים ואיך זה משפיע עלינו. אם יוצאת ידיעה שראש המוסד מנוע מלנסוע לקטר, אנחנו מקבלים את הידיעה הזאת מבחינתנו כזעזוע. ועד שאנחנו לא מקבלים הכחשה לדבר הזה, אנחנו חיים עם זה. ומתוך זה, אני יוצא מתוך נקודת הנחה, שראש הממשלה מאמץ את תפיסת עולם היום של בן גביר ושל סמוטריץ', שלא צריכים לשים את החטופים במטרה. אבל אני יוצא מתוך נקודת הנחה ש... דני, אני לא רוצה לנהל איתך ויכוח, כן. אבל אני כן רוצה לאתגר את החשיבה, כי יושבים כן. שם גם גלנט, ויושב שם גנץ. ומבחינה פוליטית כל אחד חושב על הסיטואציה באופן שונה לגמרי. אז... אולי אם הם ביחד והם חושבים אותו דבר והולכים לאותו כיוון. לא, אבל אני בצד כל הדיונים של ללכת לאותו כיוון ומבחינה צבאית אין לי שום בעיה, ההפך. אני כל כך סומך על הצבא וכל כך מרוצה מאיך שהדברים מתנהלים מבחינה ביטחונית שאין לי לזה שום ערעור. אני מדבר על מה שראש הממשלה עושה לצד העניין הביטחוני, הקמפיין. שהוא מוביל, הקמפיין בחירות, פשוט קמפיין בחירות. לעמוד לראות אותו אתמול מול שוטרים, עומד על הבמה עם מיקרופון, ומתחיל לשאול את הקהל, שהקהל יגיב לו כן ולא וכן. תשמע, אנחנו בעניין הרבה יותר רציני מזה.
אנחנו בעניין הרבה יותר, החיים של החטופים שם, הם חיים ברולטה רוסית, ואנחנו כל יום מקבלים ידיעות על עוד אחד שנהרג ועוד אחד שנהרג, ואנחנו בסופו של דבר, לא יודע, יש לי תחושה, ואני אומר עוד פעם, שיכול להיות שככל שבני הרובה שם, אולי הוא מרגיש שככה הממשלה שלו תחזיק יותר זמן מעמד. דניאל גרט, תודה רבה לך. תודה.